אקרא את שמו יוסף, ואמור יוסף השם לי בן אחר. צמח צדק אומר שהבחינה של יוסף זה שכל מי שהיה אצלו בא והיה בבחינה של אחר נתהפך אצלו לבן. סבא, כל פעם שהייתי קצת אחר, החזרת אותי להיות בן. זאת הלוויה שעומד בבן יחיד יצחק 120 שנים טובות, מאות אלפים בנים יחידים, ילדים יחידים של סבא יוסף, ילדים יחידים שתמיד קיבלו את הימינות תחבקני, אבל בלי להתבלבל גם את השמאלות תחת לראשי. תמיד אחרי הסתירה מחכה בסיבוב חיבוק. לב שומע, לב שומע, טוב עין הוא יבורך. כשהיה לי קשה לבכות עליי, אתה בכית. ציניות הזכירו לי קודם בצדק גדול. זה בכלל לא היה שם, זה לא היה אמן דחר שמי. טוב עין, איזה פנים, איזה הערה. נקדש בכבודי, כך כתוב בפרשה שלנו, אל תקרי בכבודי, אלא בכבודיי, אלא במכובדיי. שהקדוש ברוך הוא מתקדש ומתכבד במיתת צדיקים. אבל הפשט הנוסף שם, זה הפשט שאנחנו צריכים לקחת כאן, ואנחנו באנו לבקש ממך שתתפלל עלינו שנצליח. רש"י אומר, וידום אהרון על מה שמשה אמר לו, הוא אשר דיבר השם לאמור בקרובי יקדש, שבקרובי יקדש זה ונקדש בכבודי על מיתת צדיקים. אבל הרשב"ם אומר שכשמשה אמר לאהרון בקרובי יקדש, הוא ראה את אהרון, כשאהרון רואה את נדב ואביהו מתים, זה היה ראש חודש ניסן, חנוכת המשכן. הוא ראה אותו ואת אלעזר ואיתמר, והם כהנים גדולים ואסור להם להתאבל אמת, כל בית ישראל יבכו, אבל הם צריכים להמשיך לעסוק בחוקת משכן. ועל זה אמר משה בקרובי יקדש, לא בנדב ואביהו שמתו, אלא באלעזר ואיתמר שיכולים להמשיך מיד הלאה. שאין לך כבוד השם אלא בנשארים שיכולים להמשיך. לפעמים אפשר להבין את זה ולפעמים אי אפשר להבין איך. בבית חרושת אחר אמרנו מקודם, אנשי כנסת הגדולה זה טוב אחר, זה לב אחר, זה עין אחרת. ויוסף השם בן אחר, זה אחר לגמרי, ואנחנו צריכים להמשיך, ואנחנו צריכים אותך, בימינו תחבקני כדי שתעזור לנו להמשיך. אין זמן יותר מתאים. ביום שמת בו משה, נולד בו משה, ואת זה המן הרשע לא ידעת, אבל אתה ידעת מי היה המן הרשע, או לא ידעת. וידעת מה זאת קליפת עמלק, וידעת מה זאת קדושת פורים.
ולא היה יודע שביום של מת משה בו נולד משה, ומשה נולד בזה שאנחנו ממשיכים וכל אחד בבחינת משה, ואתה היית בחינת משה שלימדה את כולנו למשות את עצמנו מכל המקומות. סבא קדישה, תתפלל על כולנו, תתפלל על כל הילדים ועל כל הנכדים היחידים, תתפלל על כולנו שנזכה לקבל קדושת פורים באמת, שנזכה להבין ונהפוך הוא כי כל העולם שלנו הפוך, שנזכה להבין איך ניצלים לקליטה חללת. ימינו תחנקני. רק אתמול בערב בבית של החסידים הצדיקים ששם היית כמו כל אוהביך, סיפר לי מי שהיה אצלך באיזה חיוך תוך כדי שמרגיעים את האיסורים, באיזה מאור פנים, באיזו אהבה. ממשיכים את משה רבינו במוצאי זין באדר פה בעולם הזה ומכניסים את כולנו לקדושת פורים באמת. פלל על כולנו שנזכה לקבל קבלות טובות פה עכשיו, שנזכה לתקן, שנזכה לאהוב, שנזכה לכל מה שכולנו מרגישים, שנזכה לכל מה שכולנו דיברנו עליו, שנזכה ללמוד תורה, שנזכה להתחבר, שנזכה לצניעות, לקדושה, שנזכה לכל מה שחיבקת אותנו ולימדת אותנו מהמקום הכי קדוש, קודש קודשים שבעולם. מילה מוות לנצח, ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים, ואז בחרפת עמו יסיר, כי השם דיבר. שנתך הטהורה, למעלה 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 בענזי מרמים, צרורה בצרור החיים, ותליץ יושר עלינו ועל כל ישראל, עד שנראה משיח בן דוד מגיע וגואל את כולנו בגאולה שלמה במהרה בימינו ממש. הרב אמיר קונסטנטין